טוב, עכשיו אנחנו לפרשת התאבדותו של האומן בועז ארד, כתבה שפורסמה בסוף השבוע במגזין מאקו, סיפרה על מסכת קשרים מיניים שהוא ניהל עם תלמידותיו בזמן שהיה מורה בתיכון תלמה ילין בגבעתיים. במהלך הכנת הכתבה איים ארד שישים קץ לחייו, וביום שישי אחרי שהכתבה פורסמה נמצאה גופתו בדירתו ללא רוח חיים. עורכת הדין טלי גוטליב, שלום, לילה טוב לך. לילה טוב. ואת כותבת פוסט מאוד נוקב, אל תהיו צדיקים, זה נכון, מה שאת אומרת. נכון, כי בוא נהיה דוגרים, או בוא נהיה לא צבועים. כל עיתונאי אחר היה מפרסם את השם. Mm-hmm. כי אנחנו לא עוסקים באמת בזכות הציבור לדעת, כי זכות הציבור לדעת וזה מובהק. אבל אם אין שם ואין לנו על מי לרנן, זה לא עושה לנו את זה. אנחנו תרבות של רייטינג ותרבות של רחלנים, שמחכים כל יום לעלות על השולחן שם אחר. אז הפעם זה היה השם שלו, והוא התריע, והוא אמר שהוא התאבד. אז נכון, mm-hmm. אז כל עיתונאי אומר, אל תאשימו את העיתונאית, היא עשתה את חובתה העיתונאית, אז בוא תגיד לי, מה החובה שלה לפרסם את השם שלו ולרמוס את חייו? אז תכף נדבר על הדילמה הזאת, אבל אני רוצה גם להתעכב לעוד לרגע. איזה דילמה יש לך? אז תכף ננסה, בדבר הזה. תכף ננסה לפתח איזושהי דילמה. כן. אבל אנחנו, את מזהה איזשהו חשבון נפש? אני לא מזהה שום חשבון נפש, עוד יומיים זה לא יעניין את אף אחד. אני לא צריכה להזכיר לך שאני באישון לילה ובימי בוקר רץ אחרי צווי איסור פרסום, כשאני מייצגת אדם שעוד דקה ורבע השם שלו התנוסס עלי תקשורת, ולא משנה מה פועלו ומה חזקת החפות שלו ומה הטענה שלו, בלי צו איסור פרסום, מה שתזכור עליו זה חשד להטרדה מינית, גם אם אין מאחוריו דבר וחצי דבר. אבל לא כולם יכולים לעשות את זה. ברוב האבסורד, אנשים לא מודעים לחשיבות הוצאת צווי איסור פרסום. אבל סליחה, בחברה תרבותית נורמלית, אנחנו לא צריכים להיות צמאי דם ולא לעשות משפטי שדה. אל מול המשפטי שדה הזה יש מגוון איזונים שצריך לאזן, אבל ככל שאין משהו מיידי או סיכון מיידי למישהו, יש הצדקה בלרמוס שם של אדם? איזה הצדקה חוץ מרייטינג? אז בוא נדבר לרגע על הדילמה, ואיפה החשיבות? תן, בוא נראה מה הדילמה. לספר, אין לי שום דילמה. אני חושב שיש כאן מידע שהוא מאוד חשוב לפרסם אותו לציבור. פרסם את המידע. אם אדם, אבל את צריכה לזהות את אותו אדם, שיש חשש, אמנם לא במקרה הזה, אולי במקרים אחרים, שהנגיעה שלו באותם תלמידות מסכנת אותם, היא בניגוד לחוק, אולי צריך להרחיק אותו מהסביבה הזאת. אז בוא אני אסביר לך איך זה קורה, בסדר? בוא תן לי רגע להיות משפטנית מלאה ומייגעת. איך זה קורה? הרי אם יש לי כרגע סיפור על מורה שמטריד או מבצע עבירות בתלמידות, קודם כל יש לך חובה דיווח. זה מדווח, המורה קודם כל מושעה. נתחיל בזה. עכשיו, אם יש חקירה, ככל שאנחנו רוצים לאתר מתלוננים או מתלוננות נוספות, יש כלים לעשות את זה. אבל זאת לא הדוגמה. אתה הולך למקרה קיצון, כי אף אחד לא מתווכח על הצורך להגן על הציבור. חד וחלק, גם לא אני. הרי איך בכל זאת אנחנו מוצאים צווי איסור פרסום? לא כי אנחנו טוענים טענות דחוקות, כי אנחנו מוכיחים שאין סכנה מיידית, שהטענה שרוצים לאתר מתלוננים או מתלוננות נוספות, זה טענה דחוקה שאין מאחוריה שום דבר. הרי במקרה הספציפי הזה, וזו הדוגמה, אל תיקחו את זה למקרה קיצון, תסתכלו על המקרה הספציפי הזה, חוץ מרחילות נטו, רחילות. יש בזה עניין, גם אני אדם רחלן, רחילות מעניינת אותי. אבל כשאני יושבת איתך, או עם אדם שקרוב אליי, אבל במקרה הספציפי הזה, כן, כשדובר בעשרות שנים אחורה, okay. עשור אחורה, כשאדם טוען, אגב, טוענים שהוא הודע, הרי על פי גרסתו, כפי שפורסם במאקו, הוא לא הודע בשום דבר. אחרי שהם כבר סיימו להיות תלמידות שלו, הוא קיים איתם קשרים. וואו, זאת עבירה. אבל אני רוצה לשאול אותך, אנחנו חיים הרי בעידן המיטו, שיצאת נגדו, גם נפגשנו כאן באותן נסיבות לפני כמה שבועות. אני הרבה פעמים אגיד לך, אמרתי לך, בוא נשנן. כן. אמרתי לך. אבל להבדיל מעניין המיטו, אל אותו שיימינג שנעשה ברשת לאותם אנשים, עם הצדקה או בלי הצדקה, לעבודה עיתונאית שמבוססת על עובדות ועל תחקיר, יש בכל זאת הבדל בין השניים. אני רוצה להסביר לך משהו. המילה עבודה עיתונאית לא מרשימה אותי. למה היא לא מרשימה אותי? כי בקריירה הרבת שנים שלי ראיתי עבודות עיתונאיות שמאחוריהן, כשהגענו להכרעה בין זכויות בבתי המשפט, לא הוכח דבר, ואנשים שילמו בחירותם ובשמם הטוב את העבודה העיתונאית, או את משפטי השדה. אבל יראו לך רשימה ארוכה של מקרים שהעבודה הזו כן הועילה, להרחיק את אותם מנובלים מרשות הציבור. אז בוודאי, אנחנו לא רוצים בקרבנו אנשים שפושעים או פוגעים באינטרסים מוגנים. אנחנו לא רוצים. אבל כדי שאני אקבע שאתה פגעת באינטרס מוגן חברתית, יש דרך לקבוע את זה. יש כלים, יש דיני ראיות, יש מגוון שיטות. משפט השדה לא מרשים אותי. כי אני בעצמי ישבתי כאן על מקרים שאתה ניגחת אותי לגביהם, ובסופו של דבר הוברר שצדקתי. ואני לא רוצה לצדק, כי הייתי מאוד מאוד רוצה להאמין שיש כוח לעבודה עיתונאית, כוח כנה, אבל זה לא נכון, כי עבודה עיתונאית היא מוטט, ולצערי הרב היא מונעת משיקולי רייטינג צהוב מכוער, שהוא לא לרמתי, לא לרמתך ולא לרמתה של חברה הוגנת. אוקיי, טלי גוטליב, עורכת הדין טלי גוטליב, תודה רבה לך שבאת אלינו הלילה. תודה, טלי.